יש מדרשייה באזור השרון, מדרשייה מאוד פנאטית, קיצונית. שם מלמדים שלא משנה מה הבעל עושה, הוא תמיד צודק. תרגיע אותו. קודם כל תרגיע אותו, לדבר אליו בתחילו ורחימו. ברחמים, הוא אמר משהו וזה, להגיד לו אתה צודק זה לא בסדר, לא להתנגח איתו. ואם ידעת שהמהות שלו בחור טוב, גבר טוב, יראת שמיים, תדעי לך, את תזהי את זה. איך תזהי? הוא מיד יגיד לך, סליחה, לא התכוונתי. דעת מה את צודקת. אני מדבר איתם, אני אומר זה כך, אומר את זה כך. תני לי סיטואציה. אומרת, הגעתי הבית היום אחד, והוא ממש ממש שונא ריח של אקונומיקה. הוא אומר לה, אני שונא ריח של אקונומיקה. יש לי בעיה עם כלור. יש לי בעיה. והוא פעם אחת פנה עליה קצת בצורה לא נעימה. מה אמר לה? אמר לה, כמה פעמים ביקשתי ממך שלא ירש. אני לא בבית. שימי אקונומיקה. למה שאני בא אקונומיקה? מה, תצרו אותי שאני נקה? אז היא מספרת שהוא אמר את זה בצורה קצת ככה, גישה כזו קצת כעסנית. היא אומרת, ישר עלה לי הרבנית. אמרתי, איך ענית, לא? אומרת, אמרתי לו, חיים שלי, אתה לא מבין כמה אתה צודק. אתה לא מבין כמה אתה צודק. הרי ביקשת ממני. אתה צודק, וזה לא יקרה יותר. פעם בת תזכור, יישאר מסריח מצדי. אבל אקונומיקה, אתה לא תריח. אתה צודק, אני נמצא לזה זמן. אפילו בלילה שאתה ישן, אני אעשה את זה. אמרתי, ואיך הוא הגיב? אומרת, הוא כפר עליו, בחור טוב. אני מת עליו, הוא זהב, מה הוא אמר? הוא אומר, מה יש לך? מה? וואלה, עם תשובה כזאת עושים לי אקונומיקה כל הבית. אני אומר, בואי נשתה כוס אקונומיקה, אני אומר שהכל נהיה בדברו. מה? מה אמר לה? וואלה, בימה, בא לי כוס אקונומיקה לשתות. מה זה דנה? אתה מבין? בחוכמה, איזה חוכמה? למה? יש לי בחור טוב מולי. יש לי אחלה גבר. גבר מעריך, גבר אוהב, גבר מתוק, גבר רצח לגבר. יש לו קצת קריזות, יש דברים שהוא לא אוהב, הוא כזה שייך. הוא אוהב להתפנק, יש דברים זה לא. אז לא! ואם הוא אמר למה לא, צודק, בחיים לא. תראה, בחמש דקות עשתה שלום. איך? גישה.